שלום לכם, ערב טוב. היום התשיעי למבצע שומר חומות. במהלכו מתחים כבדים לדרום, שני הרוגים בחבל אשכול, פועלים זרים מתאילנד שנהרגו בפגיעה ישירה ביישוב שלא נכלל בתוכנית המיגון. צהל מעמיק את התקיפות ברצועה ובכל יום שעובר כך גובר הלחץ הבינלאומי על ישראל לחתור לסיום. גם הערב אנחנו במשדר מיוחד מהאולפן בירושלים ומהאולפן המיוחד שלנו בתל אביב עם ירון דקל. אנחנו גם בכאן רשת ב' לכל מי שמצטרף אלינו מהדרכים. כתבינו פרוסים בדרום ובכל המוקדים הרלוונטיים הנוספים עם עין צופיה כמובן המתרחש בירושלים בשעות האחרונות. אבל תחילה אל בית העלמין בתל חדיד ואליי חדס גרינברג, כתבתנו בשעה זו הדס מובל עם נוחות יגאל יהושע, קורבן הלינץ' בלוד ביום ראשון למהומות ואמש ומת מפצעיו. כן, נכון, מיכל, שלום לך כאן מבית העלמין חדיד. אלפים של ישראלים, ערבים, יהודים, כולם הגיעו לכאן לבית העלמין ללוות את יגאל יהושע בדרכו האחרונה. צריך לציין, המחלף בן שמן הקרוב אלינו פשוט פקוק לגמרי מרוב כמות האנשים שהגיע כאן ללוות את יגאל יהושע. וצריך לציין, מאוד מרגש היה כאן אחיו של יגאל, אפי, אמר, אני לא אסלח לאף אחד שעשה לך את המעשה שעשה לך. דיברו כאן גם השרה גמליאל, גם ראש העיר לוד יאיר רביבו, שציין שהוא ימצא איך להנציח את יגאל בעיר לוד בה הוא חי בשנים האחרונות. ושם הוא גם ביום שלישי שעבר בלילה נרצח על ידי לינץ' שבוצע בו על ידי ערבים שנזרקו עליו אבנים על רכבו עם שבוע הביתה מהנחת ספר תורה. ואנחנו יכולים לציין גם, מיכל, שמרוב שמדברים על כך שיגאל היה אדם של נתינה, אז היכן שניתן לראות את זה גם בתרומה שלו. משפחתו החליטה לתרום את איבריו, שממש בשעות אלה מושתלים בחמישה אנשים שונים, מצילים חמישה אנשים שונים בארבעה בתי חולים ברחבי הארץ. אז עוד משמעות מרגשת לעובדה שיגאל נרצח כאן בלוד, הוא לפחות יצליח להעניק חיים לאחרים. אנחנו ממשיכים ונמצאים כאן, מיכל, עם האלפים שמלווים אותו ממש עכשיו בדרכו האחרונה. הדס, תודה רבה על העדכון שלך משם. ואנחנו יוצאים עכשיו להפסקה קצרה מאוד, מיד חוזרים עם כל העדכונים. התחזית בחסות. על האש בתוך הבית, בלי כל העשן מסביב. נינג'ה גריל, משווק על ידי ביג אלקטריק. תחזית בחסות. על האש בתוך הבית, בלי כל העשן מסביב. נינג'ה גריל, משווק על ידי ביג... הזוכה היא... We have to announce the cancellation of the Eurovision Song Contest. לא מבינה כמה זה כואב בפנים. לא בסדר. הערב ב-10, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. קלוגת גאה של שווין! לנשמע! זה לא היה פה מקום בשבילה. נחשבתי על זה הרבה, ואני מאוד מודה לך על האמון בי, אבל אני לא טובה בזה. תגידי, איפה את חושבת שאת נמצאת? את עובדת בגוגל? המפקדת, פרק סיום העונה, מחר אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. במהלך מבצע שומר החומות, צוותי חברת החשמל מגיעים לכל מקום, בכל זמן, על מנת לתקן פגיעות ברשת ולספק תחזוקה שוטפת לאזרחי ישראל. אנחנו מנפלים את הכבל שמזין את יחידת הפיקוח העירוני של חשמל.
ללקוחות. עובדי חברת החשמל ממשיכים בעבודתם על מנת שיהיה חשמל בכל בית בישראל. עבודה גם פיזית, מאומצת, וגם עם כל השכפצים והבגדי עבודה לא פשוט פה. אנו מאחלים לכולנו חזרה מהירה לשגרה, ביטחון ושקט. חזקים יחד, איתכם בכל רגע, חברת החשמל. אנחנו כאן באולפן בתל אביב, עמדת השידור שלנו של כאן 11 בתל אביב, ועכשיו מצטרף אלינו לעמדת השידור השר אלון שוסטר, כחול לבן, חבר הקבינט המדיני-ביטחוני, שאיננו מתכנס צריך לומר כל כך, ובעבר, וזה חשוב גם לשיחתנו, ראש המועצה האזורית שער הנגב, במיוחד בתקופת צוק איתן. ערב טוב לך, השר שוסטר. נכון, משך 16 שנים מ-2002, צמחנו ושמחנו. האם לך כחבר הקבינט ברורה מטרת המבצע בימים הקרובים? בהחלט. אנחנו צריכים לגרוס ככל האפשר את היכולות המבצעיות, ההתקפיות והלוגיסטיות של החמאס והג'יהאד האיסלאמי. ככל שנרבה, הרי זה משובח, ולוח הזמנים יהיה תלוי בהחלטות שלנו. אנחנו נעצור כשנחשוב שיש אפשרות ונכון לעשות. אבל ברור... הם לא יגררו אותנו. אבל קודם כל, ישראל נגררה, היא לא פתחה במבצע הזה, אלא נגררה אליו בעקבות המתחים לעבר ירושלים. צריך לשים את זה בקונטקסט. זו לא הייתה יוזמה ישראלית, זו הייתה תגובה ישראלית. הדבר השני, השר שוסטר, אתה אומר צריך לגרוס. אין כוחות קרקעיים שנכנסים לרצועה, וישראל איננה מעוניינת שייכנסו. כמה זמן להערכתך אפשר להמשיך לגרוס עד שישראל תאמר די? ירון, שני הדברים נכונים. אנחנו לא פתחנו, מדינת ישראל בדרך כלל לא פותחת במערכות משמעותיות בעצמה, אלא כאשר עוברים נקודת קזוס בלי, זה אכן קרה, ואין לנו כוונה בשלב הזה להכניס כוחות קרקעיים, ולעומת זאת נעשה את כל מה שאפשר בעזרת מודיעין מדויק, משולב עם יכולת קינטית להגיע לכל נקודה שאפשר, במגבלות הנזה, הפגיעה בחפים מפשע, ואני משוכנע שאנחנו עושים עבודה חשובה בקייקוע המוטיבציה של האויב להמשיך ולראות עלינו שתסתיים המערכה. תכף נגיע לסוגיית החפים מפשע, כי היא תופסת יותר ויותר נפח בדיווחים בעולם וגם אצל בממשל האמריקני, אבל בהינתן העובדה שישראל לא מתכוונת להכניס כוחות קרקעיים, אולי הקבינט, ראש הממשלה, שר הביטחון, מחפשים עכשיו את תמונת הניצחון, אולי בחיסול אחד הבכירים של החמאס, וזה יכול להיות שלא יקרה, כי אלמנט ההפתעה כבר לא קיים. איבדנו את אלמנט ההפתעה, הם מצפים שהמבוקשים שינסו לחסל אותם, וזה אולי לא יצליח הפעם. כל ראשי הטרור עומדים על הכוונת. הזמן הוא הזמן שאנחנו נחליט. ברור שההיבטים המדיניים, והיכולת המודיעינית והמבצעית לסגור מעגלים משחקים כאן. אנחנו... או אולי חשש להסתבכות שאנחנו לא צופים אותה. הרי אנחנו לימודי אירועים קודמים, כפר קנה ואחרים, שישראל לא חזתה, לא צפתה, ובסופו של דבר נאלצה לעצור, כי בתוקף הנסיבות המצערות. אין שום ספק. ככל שנמשיך, הסיכוי או הסיכון לתקלה גובר. כן, אין שום ספק שאין תעודות ביטוח וצריכים לעבוד לאט ובזהירות. אני חושב שבני גנץ יחד עם מוסדות הצבא והרשויות האחרות עושים עבודה מצוינת, זהירה, מדויקת ומאוד מאוד אגרסיבית במידה הראויה. אני מאוד מקווה שאכן בזמן הקרוב ביותר נצליח לסיים את המערכה הזו בזמן שאנחנו נחליט. מורה ורדי. אלון שוסטר, אתה, הרי היעד של המבצע בסופו של דבר הוא לא הפלת חמאס, אלא תג מחיר שיהיה לחמאס שישלול ממנו את הרצון או את היכולת לפתוח בסבב נוסף בזמן הקרוב. כבר 9 ימים, אין הישג כזה שהוא משנה תמונה. אנחנו רואים עוד מנהרה, מחת, צמחת, זה לא מה שמשנה תמונה עבור חמאס. איך ניתן להגיע להישג כזה ללא כניסה קרקעית, ואם אין כניסה קרקעית, למה להמשיך? אוקיי. Okay. גם ב-2006 סיימנו מערכה קשה עם תחושת חמיצות, והיינו קונים אז מיידית
את ה-15 שנה של שקט יחסי. גם 2014 לא תמיד נחשבה כהצלחה מפוארת, ובוודאי לא הפעלנו כוחות קרקעיים לתוך העומק. ובכל זאת השגנו את האפקט הראוי של מספר שנות שקט, שלצערי לא נוצלו כמו שצריך כדי לחזק את השותפים שלנו, ולעומת זאת, כאשר יצאו מהמקלטים ומקומות המסתורים וינתחו בצורה הוגנת כלפי עצמם, האויבים שלנו, שליטי עזה, כן, שמתאמרים באוכלוסייה שלהם, הם יחשבו אחר. אני הולך איתך, 100%. אבל מה התוחלת בלהמשיך עכשיו? הרי כל יום שעובר, אתה מסתכן או בטעות כפר קנה בצד השני, שהעולם יגיד לך עצור עכשיו, או בטעות בצד שלנו, שיפול חלילה על ריכוז אזרחי ויהיו הרוגים רבים. ובשביל מה? ומה התוספת השולית? מה הערך בעוד יום, יומיים, שלושה? מה תשיג שלא השגת רק בהפצצות של F-15 מהאוויר? אנחנו, אני, ליבי אינו גס ב-150 מטרות מדויקות, לא לדיונות, אלא לנכסים משמעותיים, לשלילת יכולת, גם למחקר, כן, גם לשיגור. כן, זה כבר 9 ימים, בסדר. זה, ככל שנרבה, הרי זה משובח. ומהבחינה הזאת זה נכון. זה נרבה עד בלי די. תמיד, לא, זה לא יד בלי די. אנחנו מדברים במונחים של, לא של שבועות ארוכים, ואני מניח שבזמן הקרוב אנחנו... אנחנו מדברים במונחים של שבועות? אני אומר, אנחנו לא מדברים במונחים של שבועות, אנחנו מדברים במונחים שאנחנו נחליט, זו הפואנטה, לא האויב יגרור אותנו, אנחנו נחליט מתי עוצרים. והסוגיה הזאת של האזרחים שנהרגים, וזה תופס נפח גדול והרבה יותר גבוה ברחבי העולם? אין שום ספק שכל מלחמה מערבת גם אזרחים, גם בצד שלנו, בוודאי זה קורה גם לצד האחר. אנחנו, בניגוד לאויבים שלנו, מכוונים לצבא, ולעיתים פוגעים בחפים מפשע, וכמובן מצטערים על כך. השר אלון שוסטר, חבר הקבינט הממשלה, ולשעבר ראש מועצת שער הנגב, תודה רבה לך. תודה. אחרי לילה שקט, מתחים בלתי פוסקים במהלך כל שעות היום לישובי העוטף והדרום. איציק זוארץ, כתבנו בדרום, נמצא עכשיו בסדירות. איציק, העדכון שלך משם עכשיו. כן, ירון, אז ראינו ממש לפני כרבע שעה אזעקות צבע אדום שנשמעו כאן, ממש אצלנו בעיר סדרות, שני עירותים של כיפת ברזל ממש כאן מעלינו, והיום הזה, כמו שאמרת, התחיל עם כמה שעות ארוכות של הפוגה, שנתנו לתושבים איזושהי תחושה שאולי אנחנו הולכים להפסקת אש, מה שהתברר זמן קצר לאחר מכן כממש לא נכון. זה היה יום קשה מאוד וקטלני, הרבה מאוד מתחים של רקטות ששוגרו לכל האזור, אשדוד, אשקלון, באר שבע כמובן, לאזור עוטף עזה, והפגיעה הקשה ביותר באחד המושבים במועצה האזורית אשכול, שם שהו כמה עובדים תאילנדים בתוך המגורים שלהם, כאמור, בתוך אחד המושבים, ונפגעו פגיעה ישירה מרקטה, שני הרוגים, עוד פצוע קשה וכמה פצועים קל כתוצאה מהפגיעה הישירה הזאת. מדברים על מחדלים של מיגון ודברים מן הסוג הזה, אז לא, היה להם מרחב מוגן ליד המגורים שלהם, אפילו קרוב מאוד, 10 מטרים מהם, אבל כנראה שהדבר נעוץ בזה שהם פשוט לא שמעו את האזעקה. המקום שבו הם היו היה כמה מאות מטרים מאחד היישובים, האזעקה נשמעה ממש במעומעם, וכנראה שפשוט לא היה להם סיכוי, הם לא שמעו את האזעקה, במקום גם אין קליטה סלולרית שהם יכלו אולי לקבל התראות של פיקוד העורף בטלפון, והתוצאה קטלנית וטרגית, אסון כבד, שני הרוגים מפגיעה ישירה של רקטה שם במושב הזה, במועצה האזורית אשכול. מיכל, בחזרה אליי, כן, ירושלים. כן, עצוב מאוד. תודה רבה, איציק, על הדיווח שלך, ואנחנו רוצים עכשיו להיות איתך, גל ברגר, ראש התחום הפלסטיני, עם דיווח שיש בו מסר לישראל מאת בכיר חמאס מוסא אבו מרזוק, סביב עניין הפסקת האש. זה לא רק מסר לישראל, הייתי אומר, זה קודם כל אפילו מסר לקהילה הבינלאומית, מחמאס, בכיר חמאס בחוץ לארץ, מוסא אבו מרזוק, אומר לניו יורק טיימס, אנחנו חמאס למעשה כבר הסכמנו להפסקת אש. מה הבעיה? שישראל ביקשה שאנחנו ננצור את האש שעתיים שלוש לפני כן, ורק אז היא תחליט אם גם היא הולכת להפסקת אש. הוא אומר, זה דבר לא מתקבל על הדעת. אנחנו מוכנים להפסקת אש, או אמרנו, כשההצעה הזאת הייתה על הפרק, הוא לא אומר מתי היא עלתה על הפרק בכלל, אבל הוא אומר, אנחנו אמרנו בתגובה שאז שאנחנו מוכנים להפסקת אש הדדית בו זמנית. לא יודע אם זאת העמדה של חמאס גם היום, אבל הוא מספר לנו פה איזה סיפור שכנראה קרה בימים האחרונים, אני מניח סביב כל מאמצי התיווך שמתנהלים
מאחורי הקלעים, כשאותו מוסא אבו מרזוק, צריך לומר, יושב בקטר, שמארחת את הנהגת חמאס, וקטר היא אחד השחקנים כרגע בכל המגעים להפסקת אש, כשהאמריקאים לוחצים על חמאס דרך הקטרים להגיע לאיזה משהו, לצאת מהסיבוב הזה. שדברים מעניינים של מוסא אבו מרזוק, לא יודע כמה מזה זה נכון או לא, או ניסיון לבנות נרטיב עכשיו, או בעיקר לגרור לחץ מצד הקהילה הבינלאומית, כיוון שהקהל פה זה הניו יורק טיימס, זה קוראי הניו יורק טיימס. תראו, אנחנו חמאס, אנחנו בסדר, אנחנו הסכמנו להפסקת אש, פשוט ישראל שמה פה תנאים מופרכים על השולחן שלא יכולנו לקבל אותם. גל, תודה. גילי, רצית להוסיף בעניין הזה. כן, שבהנחה שהסיפור של מוסא אבו מרזוק נכון, זה גם אומר שישראל כן מנהלת סוג של מגעים או שיחות, גם אם הן עדיין ראשוניות, אבל כן עונה למתווכים ואומרת להם מה בדיוק רצונותיה, כאשר העמדה הרשמית של ישראל עדיין אומרת שהם לא מנהלים מסע ומתן על הפסקת אש. יכול להיות שהם מנהלים לא מסע ומתן, אבל דיונים כדי להביא בסופו של דבר לנצירת האש. תודה גילי. עכשיו אנחנו רוצים לעבור למבצע ההסברה של ישראל בעולם, ואומרים שלום, ערב טוב לך, נועם כץ, סמנכ"ל בכיר לדיפלומטיה ציבורית במשרד החוץ. שלום, ערב טוב. ערב טוב לך. אז איפה הכי קשה להסברה שלנו אחרי כמעט 10 ימים של מבצע? לפני שאני אגע בהסברה, צריך להבין מה התפקיד של משרד החוץ, ומזה ייגזר גם הבנת הזירה ההסברתית. התפקיד שלנו הוא להבטיח מרחב של לגיטימציה לממשלת ישראל, ליישם את המדיניות שלה, ולצהל לבצע את המשימות שלו. בתשעה ימים, משרד החוץ, בעבודה אינטנסיבית, מדינית, נוגע בכל האנשים שצריך לגעת כדי להבטיח את המרחב הזה, וההבטחה הזאת גם נשמעת באופן פומבי, בגיבוי מדיני רחב מאוד, ובעצירת כל מיני יוזמות שרצו לעצר את רגלי מדינת ישראל. ברור, וסביר שבכל יום שעובר קשה לכם יותר, אז תן לנו קצת שעובר, על הקושי של היום. בכל יום שעובר יש אתגרים, והזירה התקשורתית ציבורית היא אחד מהאתגרים האלה. התפקיד של משרד החוץ בזירה הזאת הוא לבדוק ולוודא ש ההשפעות של הזירה הזאת לא יהיו כאלה שיפעילו לחצים שהזירה המדינית באותן מדינות לא יכולה לעמוד בהן. ואתה סבור שזה מצליח עד כה? קודם כל, במבחן התוצאה, אנחנו ביום התשיעי, ובמבחן התוצאה אנחנו ממשיכים, ואנחנו יכולים עדיין להמשיך. יש לנו אתגרים קשים. העולם נראה בצורות שונות. אני חושב שאתגר מרכזי נמצא היום בדעת הקהל האמריקאית, בעיקר במגזרים דמוקרטיים, שיותר קשה להם, להזדהות או לחוש אהדה לסוג כזה של פעולה. ועדיין אני חושב שהעסק הזה הוא מוכל ואפשר לנהל אותו. כן, בוא נלך לאירוע שמלווה אותנו כבר כמה ימים טובים, וזה הפלת בניין הטלוויזיה של AP בלי הצגת ראיות, וזה באמת, כלומר, ישראל אמרה שיוצגו הראיות, הראיות עדיין לא הוצגו, אז קודם כל למה התחייבנו, והאם יש ראיות כאלו? אז קודם כל תיקון, הראיות הוצגו, ומי שראה את הציוד של בלינקן, הוא אישר שהוא קיבל. הדברים עברו בערוצים שונים. למה להציג אותם באופן פומבי? כי יש שיקולים, לפעמים של ביטחון ושל מודיעין, שאתה לא רוצה לחשוף כל דבר. ישראל חשפה ציוד ארכיוני שהובא במבצע חשאי של המוסד מאיראן. אז שיקולי המודיעין כנראה יכלו להתכופף לטובת המשימה הזו. הפעם לא? אז כשיגיע הזמן, יכול להיות שישחררו, אמרו באופן כללי מה היה שם. הדברים עברו לאמריקאים, הם מכירים אותם, ויכול להיות שיגיע הם עברו לאמריקאים באיחור, נכון? כי המבוכה כבר התקיימה מול האמריקאים. בניהול של האירוע הזה, אני חושב שהיה צריך לשחרר ולו את בסיס המידע הרבה יותר מהר. זה אירוע שאנחנו מאחוריו, וצריך להפיק ממנו לקחים. יחד עם זה, היה מידע מודיעיני שהצדיק את התקיפה הזאת, הוא הוצג לשותפים שלנו, ויכול להיות שבבוא היום הוא ישוחרר גם בצורה פומבית. אתה ראית אותו? אני מכיר את המידע. אז מה הלקחים? אז הלקחים בתחום ההסברה היא שצריך לקצר את הטווחים, שצריך לדאוג שלמטרות שלנו,
שנבחרות בקפידה ויש להם תיק מודיעיני, תעודת זהות מודיעינית, תהיה את היכולת לשחרר מהר ככל האפשר, ואני חושב שבצינורות הצהליים יש הבנה של האירוע הזה, ויש שחרור הרבה יותר מהיר ומדויק של המידע שקשור בתקיפות על מטרות טרור. נועם, כל העניין הזה של... אתה היית במשרד החוץ גם בזמן המרמרה. שם אולי גולת הכותרת של הכישלון ההסברתי הייתה אותה קלטת וידאו שעד שהגיע למשרדי דובר צהל, כבר הכל היה בחוץ. לא למדנו מזה דבר? עוד פעם, תקלות לפעמים קורות. אבל אני חושב שהמערכת בכללה, ואני אומר את זה כקליינט של המערכת הצבאית, צריך להבין, אני לא מנתח פעולות אגמיות, אני לא מחליט עליהן. ברור. אבל אני נתקל בהן או צריך להסביר אותן בחו"ל. יכול להיות שזה קשור בעובדה שאין מסבירן לאומי, שאין פרזנטור אחד בהסברה של ישראל? אני... ולכן קורות הקלות מהסוג הזה? לא, אני... פרזנטור הוא פרזנטור. יש צינורות שבהן צריך לעבור מידע. דובר צה"ל הוא האיש והגוף שאמון להציג את הפעילות הצה"לית. והוא עושה את זה, הוא עושה את זה מדי יום, ואיפה שיש דברים שצריך לשפר, משפרים. אנחנו עוסקים בסוג אחר, צריכים להכיר את האירועים, צריכים לקבל את המידע עליהם, כדי שנציג אותם ברמות המדיניות, שבאיתם אנחנו בקשר, וגם ברמה התקשורתית. תמונה כמו היום של דלק שעובר לרצועה מטעמים הומניטריים, אף שיכול להיות כמובן דו-שימושי, דו-כיווני, ולשמש לא רק לטעמים הומניטריים, אתם עושים בשימוש? ההיבט ההומניטרי הוא היבט חשוב מאוד עבור מדינת ישראל. אין לנו דבר נגד תושבי רצועת עזה. יש לנו מלחמה עם ארגון טרור שיזם התקפת טילים על אזרחי ישראל, ירי בלתי מובחן מתוך שטחים מאוכלסים, ואנחנו מנהלים מלחמה מאוד מורכבת. אז עשיתם שימוש בתמונה הזאת של דלקים נכנסים הומניטרי, לרצועה? מחזק את הנראות של הערכים שבהם אנחנו מאמינים ואת המאמצים המאוד מורכבים שאנחנו עושים כדי לאפשר מה שאפשר לאפשר. ואני מזכיר, היום חלק גדול מהסיוע הזה לא עבר, כי המעברים הותקפו על ידי חמאס, לא פעם אחת, שלוש פעמים, ובגלים האלה היו נפגעים ישראלים. ובכל זאת, המאמץ הזה הוא מאמץ שאני יכול להציג אותו בחו"ל, ואנשים יודעים להעריך אותו. וזה הוצג היום. בוודאי. שאלה קטנה לגבי שמות וסמנטיקה, גם שם המבצע שומר חומות, איך אתם משווקים את השם הזה ואת המטרו, רשת המטרו שישראל תקפה, שהתת-קרקעית של חמאס, שמות שקצת קשה וצריך לתת להם מילים הסברתיות, אזרחיות יותר, לאנשים שיושבים בעולם? אז התפקיד שלנו הוא באמת לגעת בדברים האלה. אני לא אוהב את המינוח מטרו, ואני מצמיד לו את המונח מטרו של טרור. כיוון שמטרו הרבה פעמים מזוהה בעין של תושב חוץ כמונח אזרחי. אבל כשאני מצמיד לו מטרו של טרור, מספק חומרים ומסביר מהו, אני חושב שהכתבים ואנשים שאליהם זה מועבר מבינים את זה ויודעים לתווך את זה הלאה. לגבי שם המבצע, הייתי אולי מעדיף שם מבצע אחר. איך תרגמתם אותו לאנגלית, אגב? Guardians of the Wall. אוקיי. אגב, נועם, מתייעצים איתכם בכלל? או שצהל קובע את השם של המבצע, וצהל קובע אם הוא מעלה פוסטים של תמונות לפני אחרי של בניינים נופלים? אתם חלק מהלופ הזה? קודם כל, לא תמיד. אבל תמיד כשיש לנו דעה או עמדה אנחנו מעבירים, ואני יכול להגיד שיש קשב גדול. אני חשבתי ואני חושב שהלפני ואחרי הם באמת דברים שלא מתאימים לקהל זר, והמסר כן. הוא עבר, אבל ברגע שדברים כאלה משוחררים, יש להם חיים משלהם. כן, זה שם קצת, אנחנו חייבים לסיים, אז ממש משפט אחרון קצר. שאלה קצרה, מי אחראי להסברה בעולם? אתם או דובר צה"ל? כן. דובר צה"ל אחראי להסברה של פעולות צה"ל, והוא מתווך אותה גם לציבור הישראלי, הוא דואג שהם יראו גם בציבור הערבי, ויש לו נגיעות גם בציבור הבינלאומי, דרך תקשורת זרה. אנחנו פרוסים ב-108 נציגויות בעולם, אנחנו עובדים שם עם התקשורת, אנחנו עובדים שם עם הממשל, ואנחנו פועלים ישירות פה מהמטה. הסברה בחוץ אנחנו עושים עם הרבה מאוד סיוע מכל גורמי המערכת. נועם כץ, תודה על השיחה הזאת, ושבהצלחה. חצי משפט, כן. אולי אני טועה, גילי תתקן אותי. אני רואה פה ושם בין ההודעות שמגיעות מעזה, גם מה אומרים בעולם על כל המבצע הזה והמנהיגים. אני חושב שאם אחרי 9 ימים של מבצע, אחרי כל מה שקורה בעזה, ויש שם מה לעשות, לא מדברים על זה הרבה, משפחות שלמות שנמחקו,
ובתים שנהרסו, אם בסוף המנהיגים בעולם, והדעת הקהל, מה שמעניין אותם זה מגדל עיתונאים, רב קומות שיחלס משרדים של עיתונאים בעזה, זה כל מה שמעניין אותם, אז דיינו, לא נראה לי שזה מוליד לחץ בינלאומי כבד מדי על מדינת ישראל, או גומר לה את האשראי הבינלאומי. בסוף, אחרי כל מה שקורה פה 9 ימים ברצועת עזה, אם כולם נתפסים לאיזה רב קומות של, של משרדי AP, ומשרדי אל-ג'זירה, ומשרדי אל-אקסה של חמאס, טוב, אז השד לא, נראה לי שזה קצת מוגזם. אני רק אגיד שגם בהודעות וגם בשיחות מדברים לא מעט על פגיעה באזרחים, פשוט אין מה לעשות. AP זה סמל קצת יותר נוח מעוד משפחה ברצועת עזה. טוב, אנחנו ממשיכים, תודה רבה, ואנחנו ממשיכים לדלג בין המוקדים שלנו בשטח. שביתה כללית הוכרזה היום בחברה הערבית בכל רחבי הארץ. הפגנות התקיימו במוקדים שונים, לא מעט עימותים. חן ביאר, כתבנו, אתה בחיפה עכשיו, ליד מוקד של אחת ההפגנות, ועדכן אותנו מה קורה סביבך. נכון, יש כאן מאות בני אדם, אנחנו באזור ואדי ניסנס בחיפה, הפגנה בסיום יום השביתה הזה, יש כאן מאות בני אדם שמפגינים כבר שעה ארוכה, וזה רק מוקד אחד, יש עוד מוקדים נוספים, בעיקר בצפון, אבל גם באזורים אחרים ברחבי הארץ. המשטרה נערכת כאן בכוחות מתוגברים מאוד, גם בפרשים, גם עם כוחות גדולים של יסם. המפגינים כאן כרגע, כמו שאתם רואים, חוסמים את הכביש שעובר באזור ואדי ניסנס בחיפה, ואנחנו נראה עם המשטרה ועם כמה זמן עוד המשטרה תאפשר להם כאן לחסום את הכביש, או שבסופו של דבר תפנה אותם כפי שהיה בהפגנות בשבוע שעבר. ואם אכן זה מה שיקרה, אז נדמה לי שצפויים כאן עימותים בהמשך הערב הזה. אנחנו נראה כמה אורך רוח יהיה למשטרה. יום השביתה הזה נענה, אני חושב, בצורה רחבה יחסית. אנחנו רגילים לראות ימי שביתה בעיקר מקומיים, אזוריים. כאן ראינו שביתה כללית בכל החברה הערבית, בכל רחבי הארץ. יש סביעות רצון, לפחות ממה שאני שומע בוועדת המעקב ביום השביתה הזה. אמנם זה לא הגיע לכלל המגזרים, אמנם זה נשאר בעיקר במגזר העסקי, בחנויות הרחוב, במה שנראה יותר כלפי חוץ. אבל עדיין מדובר באירוע שאנחנו לא רואים בכל יום. זה מה שקורה כאן בחיפה, ועכשיו אליך ירון בתל אביב. תודה רבה חן ביאר, נקווה שהשקט יישמר בחיפה. תודה רבה על הדיווח הזה. רועי קייס, כתבנו לנערבים כאן באולפן שלנו, בעמדת השידור בתל אביב. בוא נדבר ברשותך על גזרה שהיום הזנחנו אותה בשידורים קצת. כיוון שבינתיים הניסיון לחמם את הגזרה הצפונית לא צלח על ידי אותם פלגים, על פי החשד, פלגים פלסטינים שניסו בגליל המזרחי, באזור מטולה, לחמם את הגזרה אתמול בלילה. זה לא מצליח. כן, תראה, סך הכל, כמו שאתה אומר, זה כרגע לא זוכה להצלחה יתרה, אבל עצם העובדה שאנחנו באמת רואים ניסיונות יום אחרי יום, בין עם חיתוך גדר, ניסיון להגיע לגבול, ירי רקטות, זה באמת אומר שיש פה ניסיון אמיתי. זה לא משהו ספונטני. אבל חיזבאללה לא לוקח על זה אחריות וגם לא מצטרף. חיזבאללה לוקח אחריות, אבל חיזבאללה, אתה יודע, קשה שלא להתרשם שזה מנוח לו מבחינתו האירוע הזה. בסופו של דבר חיזבאללה הוא חלק מהציר הזה, הציר הפרו-איראני, והוא רוצה באמת להיות חלק מהאירוע, גם אם לא בצורה ישירה. ולכן אני חושב שהדבר המטריד בראייה ישראלית זה עצם העובדה שאנחנו רואים כבר כמה ימים אירועים על הגבול הלבנוני. אני חושב שגם בסבבים קודמים, אם תשווה את זה ותלך ותראה, זה היה פחות. כלומר, אנחנו רואים צבר של אירועים, והשאלה הגדולה היא איך ישראל מתמודדת עם זה, עד כה היא מתמודדת עם זה טוב, צריך לומר. אנחנו ראינו ירי ארטילרי, יש ניסיון להרתיע, אבל אני חושב שהחשש הגדול הוא שאנחנו נראה באזור הגבול מתפתח על הסוג של התשה, ניסיון להטיש את ישראל בהקשר הזה. תודה רבי. מואב אורדי, ראש תחום החוץ, בהמשך לדיון המעניין באולפן בירושלים על סוגיית ההסברה שלנו, האם למיטב שיפוטך, הערכתך, מואב אורדי, אנחנו מצליחים או נכשלים בהסברה הבינלאומית שלנו? שאלה מעניינת, ירון. אני רוצה לכפור אולי בעצם הניסיון... בעצם השאלה. בעצם הניסיון, בעצם מאחורי השאלה שלך עומדת ההנחה שאפשר להצליח. אני רוצה אולי לטעון שאולי אי אפשר להצליח. זאת אומרת, אפשר כמובן לעשות יותר טוב, אבל בסופו של דבר, כאשר מטוסי חיל אוויר מפציצים בתים מעזה מהאוויר,
ו-200 אנשים נהרגים, מחציתם ילדים. והרשת מלאה, מלאה בילדים, ילדה בת 10 ועוד ילדה בת 10 עומדת ומספרת איך שאין לה יותר בית, ואבא שלה נהרג או אחותה נהרגת, ויש מין מצעדה כזה כמו איזה אקסודוס מתוך עזה. היכולת שלך מול הצופה המערבי, שאחד, הוא תמיד בעד החלש, שתיים, הקשב שלו הוא מוגבל לטיעונים מורכבים. אם כי כשירו על תל אביב בימים הראשונים, הקשב הבינלאומי, כשראו את המתחים לעבר תל אביב עוד לפני ההפצצות המסיביות של עכשיו, דעת הקהל הבינלאומית, לפחות כפי שאני התרשמתי, שרואים את עיר גדולה, העיר הגדולה בישראל מופגזת, זה כן נהיתה את הקף במידה מסוימת לטובת ישראל. קלעתי לדעת גדולים. בעד החלש, אם יורים עליך, אתה מצטייר כחלש, ואין מקום לטיעונים מורכבים. טיל על תל אביב, זה לא צריך שום טיעון מורכב. ולכן אני חושב שכאן אולי אנחנו קשה לנו מאוד לנצח, וכל הטענות האלה על ההסברה הישראלית, אפשר לעשות הסברה יותר טובה. אפשר לעשות הסברה יותר טובה, יש פערים, גם מבקר המדינה נדרש לזה. כן. אבל בסופו של דבר נדמה לי שמדינת ישראל צריכה לקחת בחשבון, שכשהיא יוצאת למבצע מעזה, בלי כוחות קרקעיים כדי לא לסכן חיילים, בהפצצות מהאוויר, שבאופן בלתי נמנע, פוגעות בחפים מפשע בסדר גודל גדול, מבחינה הסברתית מצבה יהיה גרוע, וזה פרמטר מבחינת שיקול של כל קברנית. גם נתניהו יודע את זה לגבי אורך הזמן שהוא יכול לבצע מבצע בעזה לפני שהקהילה בינלאומית. משפט אחד, אני חושב שאולי אתה צודק, אבל בסופו של דבר יש, ההבדל הגדול הוא שבצד השני הולכים על הרגש, אנחנו הולכים על הצדק, וזה אולי הבעיה. אנחנו צריכים לשנות פרדיגמה, גם אם אתה טוען שהם הצד החלש ואנחנו הצד החזק, בסופו של דבר, השיטה, אני חושב, לא מוצלחה. רבותיי, הדיון הזה ודאי לא מסתיים היום, גם המבצע לא מסתיים היום. אנחנו יוצאים מכאן להפסקה קצרה, מיד אנחנו חוזרים. אירוויזיון 2021 בחסות מרוקן אויל. הערב ב-10 תעשו אחת ועוד אחת כאן 11 קלוגת גאה של שווי אני שווה זה לא היה פה מקום בשבילה אני חשבתי על זה הרבה ואני מאוד מודה לך על האמון בי אבל אני לא טובה בזה תגידי איפה את חושבת שאת נמצאת? את עובדת בגוגל? המפקדת, פרק סיום העונה, מחר אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. השידורים במתכונת מיוחדת בחסות אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. אני משחקת עם הנכדים שלי בכל יום. קלנועית אפיקים, כוכבית 9901. סטנדרטים גבוהים גם באיכות ארוחות הגורמה שמוגשות אצלנו. פלס דיור מוגן. חזרנו, 12 בני אדם נהרגו בסבב ההסלמה הנוכחי, אבל אלה לא הפגיעות היחידות, נפגעים רבים בגוף, גם בנפש, ופגיעות רבות ברכוש, ואנחנו רוצים להבין עכשיו למי מגיעים פיצויים, ונעשה זאת בעזרתך, ראש התחום הכלכלי שאול אמסטרדמסקי. נתחיל בפיצועי רכוש, שאול? כן, הפיצועי רכוש זה החלק היותר קל. נפל טיל או רקטה או משהו כזה, פגע בבית או ברכב, לא משנה, או בחנות, לא חשוב. אנשי מס רכוש כבר די מתורגלים, עושים את זה מתוך שינה לצערנו. באים עם שמאים, עומדים את הנזק, אפשר להביא גם שמאי פרטי, כל מיני דברים מהסוג הזה, ובגדול הכסף מתקתק ומפצה על הנזק הישיר, מה שנקרא. מה קורה כשהפיצוי לא אוטומטי?
הפיצוי הלא אוטומטי הוא מה שנקרא הפיצוי העקיף, פיצוי על אובדן פעילות כלכלית או משהו כזה. כלומר, יורים טילים ואין לקוחות, אתה נאלץ לסגור את העסק שלך, או עובדים יושבים בבית ולא באים, אבל אתה עדיין משלם להם משכורות. זה פיצוי כבר קצת יותר מסובך, הוא כבר קרה, הוא נעשה כבר אחרי צוק איתן, אבל בשביל לעשות אותו צריך החלטת ממשלה וצריך תקנות בכנסת, אחרת כרגע זה מוגבל באופן אוטומטי רק לטווח של ממש עוטף רצועת עזה, שזה בסך הכל 4 קילומטר, וכל הערים והיישובים שמעבר לזה לא יקבלו את זה באופן אוטומטי. אני מניח שבסוף המלחמה, הלחימה הזאת, יסדירו את זה בדיעבד. נורא מעניין אותי לשמוע אם משהו השתנה בעניין הזה מהמבצע הקודם למבצע הנוכחי, עכשיו. תראי, מה שהשתנה, מה שהשתנה הוא שהתקנות צומצמו, כי היה את זה אחרי צוק איתן, לטווח של 40 קילומטרים, ופשוט זה פקע. התוקף שלו. אגב, גם פגיעות ברכוש שקרו לא בגלל רקטות או טילים, אלא בגלל מאומות, התפרעויות, הצתות, דברים מהסוג הזה, גם אלה מכוסים אוטומטית על ידי מס רכוש, באים שמיים, עומדים כסף, זה עובד. חלק היותר מסובך זה חלק של פגיעות בגוף ובנפש. הייתם או השתתפתם, או הייתם קורבן של עימותים, התפרעויות, לא משנה באיזו עיר, לא משנה אם אתם יהודים או ערבים, אתם אמורים להיות מוכרים כנפגעי פעולות איבה, ולהיות זכאים בתנאים כאלה מסוימים לקצבאות הביטוח הלאומי, כל אחד על פי דרגת הנכות שלו. זה כבר עסק קצת יותר מסובך, צריך הכרזה של שר הביטחון, על כך שמדובר באירוע איבה, ומאותו רגע מתחיל תהליך מאוד ארוך של ועדות רפואיות, ביטוח לאומי, לבדוק כמה אחוזי נכות וכאלה, אבל בעיקרון גם הדבר הזה אמור להיות מחוסן. יש לא מעט נפגעי חרדה. אנחנו, כן. לא אנחנו, אבל יש מי שנוטה לזלזל בעניין הזה, אבל זו חרדה שמישהו אמור להיות מפוצה עליה, כי אנשים לא מגיעים לעבודה בגלל חרדה, או הנה אנחנו גם רואים את הנתונים. כן. הסטטיסטים, אבל שוב, אנחנו מדברים על אלה שמאחורי הנתונים במספרים. נפגעי חרדה למשל, שזה ככה די בתחום האפור נשמע לי. שוב, גם הם אמורים להיות מטופלים ומפוצים על ידי, במסגרת חוק נפגעי פעולות איבה, כלומר על ידי הביטוח הלאומי, מאחר שמדובר שם באחוזי נכות, אני חושב שלנפגעי חרדה יהיה קצת קשה להוכיח שהם 40 אחוז נכים או איזשהו משהו כזה, אבל בעיקרון... לא נכות, אבל האלה... אובדן ימי עבודה, למשל. צריך לבדוק את זה. שאני לא רוצה סתם להגיד איזשהו דבר, אבל אגב, אם צופים בנו ורוצים לדעת, כל המידע הזה נמצא גם באתר הביטוח הלאומי, וגם אפילו בצורה יותר נגישה וברורה, באתר כל זכות, שזו עמותה נפרדת, שפשוט מנגישה את הזכויות של הביטוח הלאומי, ואפשר למצוא את זה שם. מהתובנות שלך אולי, כמה בירוקרטיה יש בתוך העסק הזה? אז שוב, כשזה ועדות רפואיות של הביטוח הלאומי, אז שיהיה לכולם בהצלחה. זה פשוט אותה בירוקרטיה איומה שיש בכל הוועדות הרפואיות של הביטוח הלאומי. כשמדובר במס רכוש, זה הרבה יותר פשוט וקל. פיצוי על נזק עקיף, קצת יותר מסובך, אבל לצערנו יש לנו מספיק ניסיון עבר שמלמד אותנו שבסופו של דבר הכסף הזה דווקא כן זורם, וסתם בשביל לשים מספרים על השולחן, בקרן מס רכוש יש 13 מיליארד שקלים שיכולים לשמש כפיצוי, אנחנו לא נגיע אפילו קרוב בכלל לסכום הזה, בצוק איתן הפיצוי הסתכם בסופו של דבר ב-200 מיליון שקל, זאת אומרת שגם אם נהיה פי חמישה, אנחנו עדיין לא רחוקים מאוד מהגבול של הכסף שיש בקרן מס רכוש. טוב, כל מי שצריך לברר, כמו שאמרת, זה לפנות, לקרוא, אני מניחה שהכל הרבה יותר נגיש אחרי עידן הקורונה, או כן. בתוכו לפחות. תודה, שאול, חשוב. חוזרים לשטח גם במזרח ירושלים, ממשיך להיות סוער ומתוח במהלך האימותים בשכונת שייח' ג'ראח. ילדה בת 12 פונתה במצב בינוני לבית חולים אחרי שנפגעה מכדור ספוג שהייתה בחצר ביתה בשכונה במהלך האימותים. אנחנו אליך, סולימן מסוודה, ואתה נמצא עכשיו בשער שכם. ממוגן, סולימן. אנחנו בשכונת שייח' ג'ראח, מיכל, וזה באמת קורה כאן, ממש כאן לידי, בחצי שעה האחרונה, במהלך אימותים בין מפגינים לבין המשטרה. המשטרה משתמשת באמצעים לפיזור הפגנות, גם ברימוני הלם, אבל גם בכדור ספוג. ואחד מכדורי הספוג שנורו על ידי המשטרה בעצם חודר אל תוך חצר של אחד הבתים שנמצאים כאן בשכונת שייח' ג'ראח. אנחנו גם שומעים את רימוני ההלם כרגע. אז אחד מכדורי הספוג בעצם חודר לתוך חצר של בית של אחת המשפחות ופוגע בגבה של ילדה בת כ-13. היא בעצם פונתה לבית החולים אל-מקאסד. אנחנו איתך, סולימן. לא שמעתי. שומעים אותך כל הזמן, מקשיבים לך. כן.
כן, אז למעשה ילדה כבת 13 להבנתי פונתה לבית החולים שערי פונתה לבית החולים אל-מקאסד במצב בינוני עם שברים בגב, ואני שוחחתי עם אחד מקרובי משפחתה ממש לפני כמה דקות שאומר לי שהיא תצטרך לעבור ניתוח רפואי. אנחנו נזיז קצת את המצלמה כדי להראות לכם את מה שקורה כרגע. יש כעת כוחות משטרה ששוב מנסים לפזר את המפגינים שחלקם ידעו לעברם אבנים, וזה ממש קרה כאן מצד שמאל. הבית נמצא ממש משמאל לשוטרים, שם נפגעה הילדה בת ה-13. האימותים כאן עדיין נמשכים גם בשעה הזו. כפי שאפשר לראות, יש כאן כוחות משטרה, גם מכתזית. אנחנו רואים גם מאחורינו יש שריפות, זה כתוצאה משריפות שבוצעו על ידי המפגינים. מאוד מתוח כאן בשעות האחרונות. זו תמונת המצב כרגע. תודה, סולימן. נחזור אליך כמובן בהמשך לשמוע מה קורה שם, וממשיכים לדלג בין הזירות המתוחות שלנו. ועכשיו אלייך, כתבתנו בשטחים, כרמל דנגור. את נמצאת עכשיו בחיקר היוש. עדכון, תמונת מצב, כרמל. שלום מיכל, כן, אנחנו נמצאים סמוך לכיכר איו"ש, אזור רמאללה, סמוך לנקודה שבה נפצעו מוקדם יותר היום קצינה ולוחם מירי חי במהלך הפרת סדר באותה כיכר, כיכר איו"ש. הפרת סדר בהשתתפות כ-2,000 פלסטינים שמיידים אבנים ובקבוקי תבערה לעבר כוחות צה"ל. בחסות אותם אלפים מחבלים, אנחנו עדיין לא יודעים כמה בדיוק, אבל מספר מחבלים מבצעים ירי לעבר הכוחות, עבר גבעה שבה נמצאים כוחות צה"ל, הגבעה שנמצאת ממש מאחוריי. זה נגמר כאמור בשני פצועים, קצינה ולוחם, פצועים במצב קל שעדיין מושפזים בבית החולים שערי צדק בירושלים. ובסך הכל ביום הזעם הזה בשטחים, לפי צה"ל, 5,500 פלסטינים משתתפים בהפרות סדר בכ-36 מוקדים, הרוג פלסטיני אחד מצה"ל. הפרת הסדר בכיכר איו"ש מאחורינו עדיין נמשכת, מדי פעם אנחנו שומעים את הירי, אנחנו רואים כאן גם את הכוחות הגדולים, אבל כל זה קורה כבר בעוצמה נמוכה הרבה יותר, מיכל. תודה, כרמל. נמשיך ונדבר על הגזרה הזאת איתך, גל ברגר, ראש התחום הפלסטיני, ונזכיר אולי עוד את מה שדיברנו עליו ביומיים האחרונים, החשש של הרשות הפלסטינית מערעור המצב בגדה. אולי אבו מאזן חושש שיוש לא תיפול כפרי בשל לידי חמאס. כן, ולכן אבו מאזן והרשות הפלסטינית והפתח, מה שנקרא, נזעקים היום כדי להשתלט על כל האירוע הזה של יום הזעם. כבר מאתמול הם הבינו, לאור הקריאות של חמאס להוציא יום זעם מסיבי, הם ישר לקחו אחריות על האירוע, אמרו, זה לא יום זעם שלכם, זה יום זעם שלנו. ואנחנו ראינו היום, אם ראינו בימים האחרונים, איך הגדה נצבעת בירוק, כי בדגלים הירוקים של חמאס, הפגנות לילה-לילה, היום הרבה פחות דגלים של חמאס, יותר דגלים צהובים של הפתח. הפתח בעצם מתלבש על האירוע הזה כדי לשלוט בו, כדי לשלוט בגובה הלהבות, פן הדבר הזה יאבד שליטה ויצא מהשליטה שלהם. ולכן אנחנו רואים אותם גם מתעלים היום את האנשים, אבל מתעלים אותם בכמויות שהם לא כצעקתה. אנחנו מדברים היום על בכל הגזרות בגדה, בסי, ביחד, 4,500 איש. זה שום דבר. אמנם לא ראינו הרבה זמן דברים כאלה, זה נכון, אבל צריך גם לקחת את זה בפרופורציות. מבחינת חמאס, מה שהוא דמיין או שיבה בנפשו לקראת היום, זה הגדה בוערת מג'נין בצפון ועד חברון בדרום, עם עשרות אלפים ומאות אלפים שנוהרים למוקדי החיכוך עם צה"ל. 4,500 איש ב-10-20 מוקדים, זה כמעט כלום ושום דבר. ולכן היום זעם הזה, נכון לרגע זה, 7:44 בערב, אפשר להכפיר אותו בחישלון מהדהד. וזה חשוב למה? כיוון שזה גם מאותת לחמאס עם כל הכבוד להישענות שלו על חיבור הגזרות, שהגדה איתנו עם עזה, הוא מקבל היום, הייתי אומר, סתירה לפנים. נכון לרגע זה, עוד פעם, לא יודע מה יהיה בהמשך הערב, אבל הוא מקבל היום איזשהו סוג של סתירה מצלצלת, כיוון שהרשות הצליחה, נכון להרגע, לגנוב לו את ההצגה בגדה, ולהוביל את האירועים בגובה הלהבות בדיוק כפי שהיא רוצה. ואגב, חמאס
עוד נהנה כרגע על העדים האחרונים של התיאוריית חיבור הגזרות, הרשות הפלסטינית מחכה רק לרגע, בדיוק כמו ישראל, שהלהבות ידעכו, ואז יתחיל מסע מעצרים גדול מאוד ברשות הפלסטינית, גם שלנו, אבל גם של מנגנוני הביטחון של הרשות הפלסטינית. כל החמאסניקים, הירוקים, שהיום מתרוצצים בכל ההפגנות ובעימותים ובהפרות סדר, הם, את כולם הולכים להוריד להם את הראש ולעצור אותם. תודה, גל. רואי, בוא תוסיף בעניין הזה, איך רואים את זה במערכת הביטחון? קודם כל, זה חשש של שנים, שעזה יצליחו להדליק את הפלסטינים ביהודה ושומרון, בטח בעניין, בזמן שיש סבבים, בצוק איתן זה גם הצליח להם, בממדים של עכשיו ואפילו יותר. וגם בימים האלה, מצד אחד, הם לא מצליחים, כמו שגל תיאר, זה לא מצליחים עכשיו לייצר פה אינטיפאדה שלישית. מצד שני, הם כן הצליחו לפתוח פה חמש זירות, בערך 4-5 זירות שלא היו קיימות, זה גם ערביי ישראל, גם לבנון וגם מזרח ירושלים, וגם יהודה ושומרון, וראינו פיגועים, יש קצת עלייה בתעוזה. תראי, בוא נראה סרטון שהיום בחברון מגיע מחבל חמוש בשני מטענים, רובה קרלו וסכין, והוא מיידה בקבוקים לעבר כוח צהל, כדי למשוך את כוחות צהל אליו, כדי אז להפעיל את המטענים האלה. ואז חיילים, לוחמים של גבעתי, מזהים שמשהו שם חשוד, מבצעים עליו ירי, ואז מטען שנמצא אצלו ביד מתפוצץ, מגיעים חבלנים של מג"ב איו"ש, מפוצצים את המטענים האלה, שני מטענים, כל אחד 3 קילו. זה מטען, זה היה יכול להיות פיגוע עם פוטנציאל קטלני מאוד, פיגוע משיכה, מתוכנן, שהעלול היה להיגמר אחרת, ופעילו טובה של הכוח שם מנעה את זה. וסך הכל רואים את זה היום במערכת הביטחון, את מה שקורה ביהודה ושומרון, באמת, נגיד מאומות מידתיות, לא מעבר לזה, בטח לא ביחס לבילדאפ שעשו כאן על יום זעם, אבל החשש הזה קיים, מכך שזה ילך ויתלקח, זה לא יודעים לאן זה ילך, אבל כשזה מתחיל, ככה זה מתחיל. תודה, רואי. עכשיו נדבר קצת בעניינים הפוליטיים, איתכם יערה שפירא ומיכאל שמש, כתבנו הפוליטיים. מיכאל, נתחיל איתך. יש עדכונים? יש התקדמות כלשהי? כן, תראי מיכל, בימים האלה יש שני ערוצים מרכזיים שהולכים כמעט ביחד. נתחיל עם מה שעושה בעצם בנימין נתניהו. אמנם המנדט נמצא אצל יאיר לפיד, אבל הוא עובד ועובד חזק מאוד בכיוון של נפתלי בנט, ניסיון לגבש את גוש הימין, וגם הוא שולח כל מיני, הייתם קורא לזה, לא יודע אם אפשר להשתמש במילה רסיסים, אבל שולח כל מיני שליחים לכיוון של גדעון סער, בניסיון לבדוק ולמשש דופק. אני חושב שהיום הוא כן מתקדם עוד צעד, כשבעצם סער בצורה פורמלית אומר, הוא לא שולל אפשרות שתהיה רוטציה עם בנימין נתניהו, שזה אירוע משמעותי מבחינת בנימין נתניהו, למרות שצריך לזכור, נתניהו לא מציע לו רוטציה, יותר מזה, הוא לא הרים לו אפילו טלפון אחד מאז מאז שבעצם החל המערכת הבחירות. אז לאן זה לוקח אותו בעוד 15 ימים? אז מה שקורה עכשיו זה שגם בצד השני ממשיכים לעבוד. זאת אומרת, הם רואים שלמרות אותה הצהרה של נפתלי בנט בשבוע שעבר, הצהרה מאוד ברורה על כך שאין יותר גוש שינוי, למרות זה, הם הצהרה אגב לא בקולו. נכון. לא שמענו אותו עד לרגע זה אומר את זה. בגלל שהצהרה היא לא בקולו, ובגלל שאפשר לפרש את הדברים שלו בכל מיני צורות, הם ממשיכים לעבוד, ושורה של ראשי מפלגות, גם אביגדור ליברמן, גם יאיר לפיד, ועוד כמה אנשים שנמצאים ממש שם, סבורים שהסיפור בכלל בכלל לא נגמר. הם מבינים שכרגע הם לא יכולים לעשות שום דבר, אנחנו נמצאים בעיצומו של מבצע צבאי. כל פגישה פוליטית נתפסת כאירוע שאסור לקיים אותו, וכמובן שאסור לדבר עליו, אסור לפרסם אותו ואסור כלום. אבל הם בהחלט גם כן. בשעות האלה הם ממשיכים ונערכים לרגע שיגמר המבצע, לנסות להקים מחדש את הסיפור הזה של אוקיי, היות ואנחנו תכף צריכים למהר לירון, אז אין התקדמות בציר בנט נתניהו, יערה, איפה כן את מסמנת איזושהי תזוזה קדימה? תראי, הייתי אומרת שחלק מהמחשבה של לפיד מאחורי העובדה שהוא לא מרים ידיים ומחזיר את המנדט, היא גם הסיפור של השליטה בכנסת. צריך לזכור, בעל המנדט גם מחזיק בשליטה בוועדה המסדרת של הכנסת, שזה אומר, א', נתניהו בעצם לא יכול לקדם עכשיו את חוק הבחירה הישירה, אם לא יצליח להרכיב ממשלה, סביר שזה האפיק שאליו יפנה, ואומרים לי גם גורמים בליכוד שזה סדר העדיפויות, לנסות להרכיב ממשלה, אם לא, אז חוק בחירה ישירה, או אפילו בחירות רגילות, תלוי איך נצא מהמבצע.
וכן, בגוש מתנגדי נתניהו שואלים את עצמם מה עוד אפשר לעשות עם השליטה הזאת בכנסת, אולי לקדם מהלכים משל עצמם. אני לא מכירה מגעים אמיתיים ורציניים באף אחד מהצדדים. זאת אומרת, אין מה שראינו בימים שלפני המבצע, צוותי מסע ומתן שיושבים וחותמים על ניירות, זה אין עכשיו לדעתי בשום צד. תודה, יערה, וישלים את הפרק הזה ירון דקל. חוזרים אליך, לתל אביב. בהמשך לדברים של יערה ולדיווח של מיכאל, נדמה לי שבסוף, מיכאל, זה מתכנס לאותה נקודה שהערכנו שזה יכול להתכנס, והיא בחירות מספר 5 בתחילת חודש אוקטובר. כל הדיבורים על ממשלה עם חבר הכנסת מנסור עבאס אחרי האירועים של 10 הימים האחרונים, נדמה לי ש... האפשרות הזו היא קלושה, אם לא אפסית, וכל הדיבורים האחרים על רוטציה בראשות הממשלה, כשמישהו אחר ולא בנימין נתניהו הוא ראש הממשלה, גם כאן כל מועמד אחר מכיר היטב את הסיטואציה הפוליטית, שלפיה גם אם נתניהו הוא לא ראש הממשלה, הוא יהיה בפועל ראש הממשלה, הוא יהיה ראש המפלגה הגדולה בממשלה הזו. אחרי 12 שנים בראשות הממשלה הוא יתנהג כראש הממשלה, ומי שישב שם בתפקיד ראש הממשלה יהיה בסך הכל אולי סטטיסט. וגם יודעים, כל הפיגורות הפוליטיות בישראל יודעות, שנתניהו שרוצה בחירות חמישיות יכול לעשות את אותו תרגיל שהוא עשה לבני גנץ לכל מועמד אחר, ובשלב כלשהו, אחרי חודש, חודשיים, 5 או 6, להוביל לבחירות מוקדמות ולהותיר את ראש הממשלה כאיזה סרח עודף פוליטי. ולכן, בשורה התחתונה, נדמה לי שכדאי לסמן את תחילת חודש אוקטובר, 5 באוקטובר, כמועד הבחירות. אנחנו עכשיו יוצאים, מיכל, להפסקה קצרה, ואחריה כותרות המהדורה המרכזית, כאן 11.